יואו. רוצה? לא, לא בא לי. בוא למיטה. די, נו. בא לי. די. בא לי. נו. די. נו, מה צוחק אותה? רוביק. רוביק, אני מרגישה שאתה רוצה. חלאס, נו. מה, לא בא לך היום? נו, איזה קשה, די. אתה קשה, נו. נמאס לי מזה. תשתחרר קצת. לא רוצה, נמאס לי. אני בא אלייך, אנחנו עושים את זה, את הולכת לישון וזהו. אחרי זה אני נתקע פה על הספה כל הלילה כמו מטומטם, עזבי אותי. זהו, ישן אתה לפעמים. תהיה קצת גבר, תספק את הבחורה שלך. מה הקשר גבר? מותר שיהיה לי גם נחמד? מה נחמד? מה זה? קלישאת השבוע? מי רוצה סקס נחמד? תגיד, אתה שומע את עצמך בכלל? זאת בדיוק הבעיה שלך. את לא מסוגלת להבין את המילה נחמד. את גם לא מצליחה ליהנות בלי הסמים האלה. תאמיני לי, גם אני הייתי במצב הזה. כן, אדון מושלם באמת, שנזכיר לך את התקופה היפה שלך? מה הסיפור, תגידי, אה? מה הקטע עם כל המשחקי שליטה האלה? אה? מה, את פוחדת שאני אברח לך? תחזור לעיתון שלך, לא צריכה כלום. תברחי. את אלופה בליצור את המריבות האלה. כן, כי אתה פשוט אגואיסט. אני אגואיסט? כן. להזכיר לך שכשאתה הבאת את החבר האתיופי שלך, אני זרמתי. עשיתי את זה רק בשבילך. מאיפה הבאת את זה עכשיו, אה? למה את חייבת להרוס? למה את חייבת להרוס? הכנת לך לערב, למה להרוס? אל תתחמק. נוגה. מה, נגמרו לך המילים? אה? מה הסיפור, תגידי? לא נהנה מהסקס הזה, לא רוצה, זהו, לא נהנה, נקודה. אז תיסגר על עצמך, למה פעם שעברה נהנית, היית בעננים. בפעם הראשונה זה סקרן אותי ועכשיו זה מעצבן אותי, מותר לי? די, נו חלאס. מה נהיה, תגידי? מה את רוצה? ירון, אין לי מה לדבר איתך. מה את רוצה? יואו! זה מה שאת רוצה, מה? אני לפעמים בכלל לא מבינה על מה שתי לדבר איתך. לא, אין לי, לא מבינה למה אנחנו ביחד, אין לי פשוט מה להגיד לך. אז בואי נדבר על הסרטים שלך, בואי. קברים זה פסה עושה. זה הכל בידיים שלך. זה הזבל שתופך לך. לא אכפת לך. ראית אותה? ברור. ומה למדת? שאני שונה. שאני פמיניסטית. יפה. פמיניסטית. ומה זה פמיניסטית? טוב, אין לי כוח למשחקים הילדותיים שלך. מה, אתה בוחן אותי עכשיו? תברחי לסמים שלך. פשוט אלופה בזה. די! חתיכת מזויפת, תראי איך את מתנהגת כמו ילדה קטנה. תודה על ארוחת הערב. תלך באמת, ובאמת אל תחזור הפעם. דרך אגב. איי! הרוטב בן זונה. תעוף כבר! קאט.